שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדבר על חומצת האמינו BCAA. ספר לנו אודותיה. חומצות אמינו מסועפות שרשרת, או בקיצור BCAA, ה-Brain Chain Amino Acid. הן מורכבות בעצם בצורת טריפפטיד, שלוש חומצות אמינו, שמכילות בעצם את הלאוצין, איזולאוצין ווואלין. למעשה, חומצות האמינו האלה בונות כשליש מחלבוני השריר שלנו. רוב החנקן שגופנו מנצל מגיע לזרם הדם, שלמעשה כשני שלישים מקורם ב-BCAA. ה-BCAA מהווה כ-20% מתכולת חומצות האמינו בשרירים, אך כ-90% מהם נקלטות בשרירינו. ה-BCAA מהווה כ-40% מהדרישות גופנו לחומצות אמינו חיוניות. לאחר שהגיעו לתאי השרירים, הן עוברות מטאבוליזם, ה-BCAA עוברים תהליכים שבעצם הופכות אותם לחומצות אמינו בלתי חיוניות. קיימת פעילות אנטגוניסטית בין BCAA לחומצת האמינו טירוזין, טריפטופן ופנילאלנין. ירידה בטריפטופן גוררת אחרי הירידה בסרוטונין ועשויה להוביל לדיכאון עקב חסימת מעברן דרך ה-BBB, דרך ה-Blood Brain Barrier, מחסום במוח, אל המוח. כלומר שבעצם רמות גבוהות של BCAA יכולות ליצור דיכאון וצריך לאזן את המצב לתזונה. גורמים חיוניים המסייעים בניצול ה-BCAA הם ויטמין B6, פרידוקסין, שהוא חיוני לפירוק הראשוני של החומצות האמינו, גם ויטמין B12, B1, ביוטין, מגנזיום וחומצה גלוטמית, חשובים לפעילויות אנזימטיות שונות שקשורות לחומצות אמינו. האם ישנם שימושים רפואיים ל-BCAA? שימושים רפואיים ב-BCAA הם בעיקר מחלות קווי כרוניות, מצבי סטרס נפשי ופיזי, לאחר ניתוחים וטראומות וכולי, בניית ושיקום השרירים, מחלות אנורקסיה נורבוזה ופסיכוזות מסוימות. מקורות במזון שהם עשירים ב-BCAA הם בעיקר בשלושת חומצות האמינו הנ"ל, מצויות בעיקר במזונות כגון חיטה ומוצריה, ואני מדבר על מוצרי חיטה מלאה שהם הכי אידיאליים לנו, שיבולת שועל, גבינות, יוגורטים, שוקולד, ביצים, מוצרי חלב, בשרים, עופות ואבוקדו. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, לשתף את החברים שלכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות.